היו מי שמהרו להסיר הבוקר את סמלי מפלגת השלטון של מיינמר, התושבים שמסתגלים מהר למציאות החדשה, לרכבים הצבאיים שחזרו לרחובות. ג'יבו אצ'יני אצ'ו תיאותי נמידי, נאיגן תמואן פשצ'וני. ג'יבו אצ'יני אה, פויזיבו צ'יגן אוברי פומה, ליה תסניה. צבא מיינמר השתלט הלילה על הנהגת המדינה, בכירים בשלטון המקומי, בהם גם המנהיגה אונג סאן סו צ'י, נעצרו. אזרחי המדינה קמו לבוקר של שיבושים ברשתות האינטרנט והטלפון. I'm lucky enough to be able to speak to you, but all the phone line this morning we were could not reach out to my friends and others, so we trying to use it the way that we could for their private line as well. ערוץ הטלוויזיה היחיד שעוד עבד היה בבעלות הצבא. הוא בישר על ההפיכה, צעד שנעשה כדי למנוע לטענתם את גניבת הבחירות. This is like you just woke up from the nightmare. We didn't really expect this gonna happen. כעת סמכות השליטה עברה לידי הרמטכ"ל המכהן, ואונג סאן סו צ'י מהמעצר בביתה דחקה בתומכיה שלא לקבל את מה שנעשה ולמחות נגד המשטר. רק לפני חודשיים הכל נראה אחרת. אונג סאן סו צ'י הובילה את מפלגת השלטון לניצחון מוחץ עם יותר מ-83% תמיכה. בכירי הצבא המיינמרים לא השתתפו בחגיגות, הם טענו לאי סדרים בהצבעה על אף שלא הציגו ראיות. Past a few days there was a rumor going around that saying, you know, that military will take over. I said okay, but it's not going to happen, but sadly it did happen today. זו הייתה מערכת הבחירות השנייה במדינה מאז סופו של השלטון הצבאי שנמשך שם 50 שנה. מי שהובילה את המאבק על הדמוקרטיה היא אונג סאן סו צ'י, המנהיגה שנלחמת בצבא קרוב ל-30 שנה, את מחציתן בילתה במעצרי בית. המאבק הזה זיכה אותה גם בפרס נובל לשלום. The Nobel Prize had drawn the attention of the world to the struggle for democracy and human rights in Burma. בשנים האחרונות גברה הביקורת כלפיה על שתיקתה נוכח הטבח בבני הרוהינגה על אדמת מיינמר. She's also walking before very thin line between the military and also there's a growing nationalism in the country as well. So it's from her side it's a very difficult situation. אבל התומכים הנאמנים שלה זה לא הפריע, וכעת הם חוששים לשלומה. השימבאי הוא אתם השימבאי שתרו דסקדו. אבל קזוקו יורי אונג סאן סו צ'י מוטו שימבאי שתרו קלה. המרכולים התמלאו הבוקר בלקוחות מבועתים, מצטיידים, מחשש שבקרוב יהיה מסוכן לצאת לרחוב. שקט מתוח מאוד עם הרבה דאגה. רואים את המתח על פניהם של אנשים. זה לא גלש לרמת העם. בשלב זה, התקווה שלי והתקווה של כולנו היא שזה לא יקרה. תושבי מיינמר מתורגלים בחיים תחת משטר צבאי, אבל הפעם הם קיוו שלשם שינוי, הדמוקרטיה תחזיק מעמד. We have been struggling so much up and downs, and we all have a great hope for this country. I told myself we will never ever gonna have a chance to witness this kind of thing again, but today it did happen.